קיבלת תשובה שאת חיובית לפפילומה. מה עושים עכשיו? אנחנו מחלקים את זני הפפילומה ל-16 ו-18 שהם זנים בסיכון גבוה, ושאר הזנים שהם בסיכון נמוך. 70% ממקרי סרטן צוואר הרחם קשורים בזנים 16 ו-18, ולכן הם מוגדרים כזנים בסיכון גבוה. במידה ובאמת יצאת חיובית לפפילומה בבדיקת פאפ, הפתולוג יסתכל על התאים עצמם של הבדיקה ויבדוק האם הם שונים מתאים רגילים ובאיזו מידה. אז איך מתקדמים? אם נדבק ב-16 או 18, בגלל שהם זנים בסיכון גבוה, תופני לקולפוסקופיה, שזו בדיקה יותר מעמיקה ובודקת את הצוואר מקרוב. במידה ונדבק באחד מהזנים האחרים, זה תלוי בתשובה הפתולוגית של התאים. אם יש שינויים מסוימים בתאים, אז תופני לקולפוסקופיה כדי לבדוק האם יש להם איזושהי משמעות קלינית. אם התאים נראים תקינים, תתבקשי לחזור על הבדיקה של הפאפ בעוד שנה, כדי לראות אם מערכת החיסון הצליחה להיפטר מהווירוס, ובעצם את יכולה לחזור למעקב רגיל. לסרטונים נוספים אתם מוזמנות לעקוב אחרי ברשתות החברתיות, ולפרטים נוספים ויצירת קשר, אנא כנסו לאתר האינטרנט שלי.